שלמה המלך אומר, לכן למלא הצל, ראה דרכיה וחכם, אשר אין לה קצין ומושל, תכין בקיץ לחמה, אגרה בקציר דבועתה. מה הפירוש של הדברים האלה? הגמרא מסבירה. אומרת הגמרא שהנמלה יש התכונה מאוד מיוחדת. כל חייה של הנמלה אינם אלא 6 חודשים מלבד, תקופה של חצי שנה. וכל מאכלה באותה תקופה, אומרת הגמרא, זה בסך הכל גרגיר וחצי של חיטה. ובכל זאת, אומרת הגמרא, הנמלה מהבוקר עד הערב דואגת למלות את המחסנים שלה. מהבוקר עד הערב היא דואגת אך ורק לשבת ולאסוף אוכל. אומרת הגמרא, למה הנמלה צריכה כל כך הרבה אוכל? למה מהבוקר עד הערב היא רק אוספת אוכל? והגמרא מסבירה ככה, אומרת הגמרא, שהנמלה תמיד אומרת לעצמה, שמא יגזור השם בחיים. אולי הקדוש ברוך הוא ייתן לי חיים יותר מחצי שנה, וממילא גרגיר וחצי חיטה לא יספיקו, אלא נצטרך עוד הרבה יותר אוכל. לכן מהבוקר עד הערב, הנמלה עסוקה במה? בלחפש אוכל. לפי זה יוצא לנו שהנמלה היא לא חרוצה. הנמלה היא סוג של שרץ שמאמין. אם ככה לפי זה, למה שלמה המלך שולח את העצלן אל הנמלה? הוא היה צריך לשלוח את האדם הפסימי, את האדם חסר התקווה, את האדם שלא מאמין בכלום, אותו היה צריך לשלוח לנמלה. למה הוא שולח לשם את העצלן? אלא אנחנו צריכים להבין שככה העניין. הרבה פעמים בן אדם נמצא והוא לא מאמין בכוחות של עצמו. הוא לא מאמין בתקווה, הוא לא מאמין באמונה. הוא נמצא פשוט בתוך בועה של עצמו, ולפני כל דבר שהוא רוצה להתחיל, הוא אומר, תשמע, הרי ממילא אני אצליח. הרי כל מה שאני אגע זה לא ילך. אם כך היא למה לקום, למה לתרוח, למה לעשות. וזה גורם לתוצאה אחת ויחידה. האדם הזה הופך להיות עצלן. הוא עצלן בראש, הוא עצלן בנפש, הוא עצלן ברוח שלו. ולמה? למה כל זה קורה לו? כי הוא לא חי באמונה אמיתית שיכול להיות טוב. אחד כזה, שלמה המלך, אומר לו, תקשיב טוב, ידידי היקר, לך אל הנמלה. היא יודעת שכל הדודות שלה והאחיות שלה מלפני עשרות דורות, כולם חיו בסך הכל חצי שנה. וכל המאכל שלהם היה אך ורק גרגיר וחצי של חיטה. אבל הם תמיד חיו באמונה של שמא יגזור השם בחיים. יש לי כוחות, יש באמונם שיכול להיות טוב. אני לא מתעצלת, אני אסוף מהבוקר עד הערב. ולמה כל זה? כי יש בתקווה ויש באמונה. גם אתה יהודי יקר, תדע לך. תראה את הדרכים שלה, תלמד להתחזק באמונה ולקוות תמיד לטוב.